ברוכים הבאים לבלוג העוסק בסוביד, והיום אראה איך עושים סיזונינג ראשוני, ואיך מתחזקים מחבטות ברזל ייצוק וקרבון לטווח ארוך. מחבטת ברזל ייצוק וקרבון הפכו למאוד פופולריות בשנים האחרונות, במיוחד לכל מי שמבשל בשיטת הסוביד, טבון ואף גריל. בישול בסוביד מביא אותנו לדיוק מרבי ומידת עשייה אחידה מקצה לקצה, אבל בשביל להגיש את הסטייק המושלם, חייבים לצלוב בטמפרטורה מאוד גבוהה עם חיכוך מקסימלי בשביל להגיע לאפקט המיארד, אפקט השחמה, שגורם לבלטות הטעם שלנו להשתגע. מחבטות ברזל יצוק, חלקות וקרבון נכנסות בדיוק למשבצת הזאת ומפיקות תוצאה מושלמת. הבעיה שמחבטות אלו מצליחות ניקיון ותחזוקה שוטפת, ומדריך זה בא לעשות סדר בנושא. אז מה זה בעצם תהליך סיזנינג? מחבט ברזל ייצוק וקרבון עשיות מפלדה אשר רגישות ללחות ומים, ולכן על מנת לשמור עליהן מלהחליד, מחבטות אלו מצליחות תהליך תחזוקה של סיזנינג, כלומר ציפוי. תהליך זה גם מייצר שכבת טונסטיק אשר מקנה את האפשרות גם לטגן חביתות, פנגייק ואפילו פיצה. תחילה נתחיל מטיפול ראשוני במחבט קרבון. מחבט קרבון בדרך כלל מגיע עם שכבת שעבה, במקרה הזה עם שעבת דבורים, אשר מונה מהם להחליד בזמן האחסון לפני השימוש הראשוני. מחבטות אלו מגיעות גם לרוב ללא שום תהליך סיזונינג, ונראה כמעט זהה למחבט נירוסטה, כלומר כסופה ומבריקה. בשלב הראשון, שוטפים את המחבט במים רותחים ומקרצפים היטב את כל המחבט, אפשר גם עם מעט סבון, על מנת להוריד את כל שעבת הדבורים המצפה אותה. אחרי שבידענו שהורדנו את כל השעבה, מנגבים היטב ומתחילים בתהליך הסיזנינג הראשוני. את תהליך הסיזנינג תמיד מומלץ לעשות לפי הוראות יצרן, כאשר בדיעבד אפשר לעשות בדיוק לפי תהליך הסיזנינג שאני הולך להראות. שופכים שכבת מילימטר אחד של שמן, אפשר גם שמן קנולה, ודואגים שהשמן מכסה את כל שטח פנים המחבט. משאירים את המחבט על אש גבוהה ומביאים את המחבט לנקודת השרפה של השמן. ברגע שהשמן מתחיל להישרף ויש מצאות של עשן, שופכים את השמן מהמחבט ומנגבים היטב את שאריות השמן שנשאר במחבט עם נייר מטבח. למעשה עדיין תישאר שכבה מיקרוסקופית של השמן שתהפוך בעת השריפה לחלק מהמחבט ותייצר את שכבת הנונסטיק וגם תמנע מהמחבט מלהחליד. לאחר שנגבנו היטב את המחבט, משאירים אותה על האש לעוד מספר דקות בכדי שכל השמן הנותר יהפוך לחלק משכבת המחבט ולא תהיה יותר עם מצאות של עשן. עם הזמן יהיה ניתן לראות איך המחבט מתחילה לשנות את הצבע מהצבע כסוף לצבע זהבב. מכבים את האש ונותנים למחבט להתקרר. אל תצפו לקבל מתהליך סיזנינג אחד מחבט שחורה לחלוטין. זהו תהליך ארוך המצריך מספר לא קטן של צריבות וסיזנינג, ובמצב הנוכחי גם ככה היא מוכנה כבר לעבודה. בטיפול ראשוני במחבט ברזל ייצוק, המצב הוא שונה לחלוטין. למרבה הפתעה, דווקא רוב המחבטות ברזל ייצוק מגיעות כבר pre-seasoned, כלומר מצופות ומוכנות לעבודה. במידה והמחבט לא הגיע למצב הזה, פשוט עוקבים אחר תהליך הסיזנינג שאני יכול להדגים עכשיו. ישנן לא מעט שיטות לסיזנינג ברשת, אבל השיטה הבאה בעיניי הכי קלה, מהירה ונותן תוצאות טובות. שופכים כמות קטנה של שמן אל המחבט. מצפים עם השמן כל נקודת פלדה קיימת מבחוץ ומבפנים. לאחר מכן, וזה החלק הכי חשוב בסיפור, מנגבים היטב עם נייר מטבח או מגבת יבשה את כל שאריות השמן שנשארו על המחבט ברמה שלא יהיה ניתן להבחין יותר בשמן. למעשה, עדיין תישאר שכבה מיקרוסקופית של השמן שתהפוך בעת השריפה לחלק מהמחבט וייצר את שכבת הנונסטיק וגם תמנע מהמחבט מלהחליד באחסון ממושך. מדליקים את האש על העוצמה הכי חזקה ומניחים מעל את המחבט. לאחר מספר דקות נראה היווצרות של עשן שמצביעה על שריפה של שכבת השמן הדקה שנשארה על המחבט. לאחר שנעלם כל השמן, משאירים את המחבט על אש גבוהה לעוד מספר דקות. מכבים את האש ונותנים למחבט לחזור לטמפרטורת החדר. אפשר לחזור לתהליך זה לאחר כל שימוש במחבט, למרות שפעולה זו לא הכרחית. במידה ויש לכם קירת אינדוקציה, כנראה את כל תהליך הסיזנינג תצטרכו לעשות בתוך התנור. את תהליך הניקוי של המחבטות אני מחלק לשתי קטגוריות. במידה ומדובר על לכלוך קל או מחבט המלאה בשאריות שמן או שומן, אני נוהג לשפוך מלח על המחבט
ולהעביר נייר או מגבת נדבך בכל השכבה המלוכלכת. כתוצאה מתהליך הקרצוף עם המלח, המלח יספוג את כל שאריות השמן והשומן והלכלוך שהיה דבוק למחבת. במידה ומדובר על לכלוך קשה, במצב זה אני נוהג לחמם מחדש את המחבת, להוסיף מים רותחים ולקרצף היטב על מנת להוריד את כל השאריות ולכלוך הדבוקים למחבת. לאחר מכן, מחממים את המים בכיור. חשוב להשתמש במים רותחים במידת האפשר, בכדי לא ליצור הפרש קיצוני של טמפרטורה אשר יכול לגרום למחבתות ברזל גם אפילו להיסדק. שוטפים במהירות את המחבת בעזרת נייר מטבח, ומנקים את המחבת במידה ונשארו עדיין אזורים לא נקיים ומנקבים היטב. מומלץ בחום לעשות שוב את תהליך הסיזנינג, אבל הוא לא חובה. במידה ובחרתם לוותר על תהליך הסיזנינג, חשוב לייבש היטב את המחבת לפחות על ידי חימום מחדש של המחבת על הגז. דבר אחרון שרציתי לציין הוא שמחבתות מפלדה רגישות לבישול עם אוכל למאכיל חומציות, למשל רוטב עגבניות, אשר יכול להקל את הציפוי, לכן חשוב לקצר את זמן הצריבה או הטיגון עם רכיבים בעלי חומציות. אם אהבתם את הפרק, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי בפירוט. ואל תשכחו, יש בלוק סוביד עם מתכונים, הסברים טכניים, לכל דבר שיכול לעזור לכם להיכנס ברגל ימין לעולם הסוביד.